פרופסור אמריטוס יוסף ריבלין, מומחה להרבה דברים, תלמיד חכם, עורך דין, פרסם רבות, צאצא תלמידי הגר"א, עוסק בתורתו של הגר"א, בגלוי ובנסתר. מכובדי פרופסור ריבלין, בבקשה. כן, כבוד יושב הראש, ידידי היקר, פרופסור מאיר בר אילן, מכובדי פרופסור אהרון דמסקי, שהביא אותי למחקר הזה של נושא השמות, ואני מודה לו כל פעם שאני מרצה, הן בכנס שלו והן במקומות אחרים. יושב ראש הכנס, פרופסור לוין, מוריי ורבותיי. בהרצאה הזאת נעסוק בהוראות שונות הזרועות בשדה הקבלה ונבחן את קליטתן בקרב פוסקי דורנו, אשכנזים וספרדים. רק להבהיר ששדה הקבלה בהרצאה שלפנינו הוא רחב. אין הכוונה רק לקבלת הארי, אלא להוראות מיסטיות שונות שניתנו מתקופת הראשונים ואילך, שמקורן בספרות שנסמכת לבתי מדרש של מקובלים. הסעיף הראשון בהרצאה יעסוק בנושא של טעות במתן שם. מה יעשה אותו כפרי שנולד לו בן ולא ידע איזה שם לתת לו, והוא שאל את הרב, מה שם אתן לבני? ואמר לו הרב, חסרים שמות, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, דוד, שלמה, והוא נתן אותם. אז מילא מה יעשה האבא, אני לא יודע, מה יעשה הילד הזה, איך הוא יסתובב עם כל כך הרבה שמות, בטעות. תארו לכם שהאימא שלו קוראת לו לארוחת בוקר, מתי הוא יגיע? באיזו ארוחה? השאלה מה תוקפה של הטעות הזו. אגב, צריך להזכיר שהשם, מתן השם, כפי שאנחנו נראה גם בהמשך, נתפס בהלכה כמו נדר, כמו הקדש. כאשר האבא נותן שם בברית ונאמר ויקרא שמו בישראל, זה כאילו נדר. או נותנים לבת שם במי שברך, כאין נדר או הקדש. אז נכון, לפעמים אפשר להישאל, יש הוראה מיוחדת להישאל על נדר, אבל לא תמיד. והשאלה מה עושים עם טעויות כאלה. או למשל, מקרה פחות ידוע, היה איזה אברך מבני ברק לפני שנים רבות, שאשתו קראה ללדת בבית החולים בלינסון בפתח תקווה, הייתה השעה יום שישי לפני כניסת שבת, והוא המתין רק לרגע שהיא תלד, כדי שהוא יוכל לחזור לשבת הביתה בבני ברק. המתין דקה חולפת ועוד דקה מורט את הצבים, הוא כבר מחשב האם יוכל להגיע, לא יוכל להגיע, והנה ממש על הקסקס, מה שנקרא, יוצאת האחות ואומרת, מזל טוב ילדה, הוא לא רץ הביתה. בבוקר הוא נתן לה שם, מי שבירך, ובמוצאי שבת בא הוא וכל המשפחה לראות את רבקלה. איזה רבקלה? זה בן. אשתך ילדה, אבל לא מה שדובר פה בבת. נו, אז אם היה נותן לפחות לבת שם דניאל, אז אפשר להסתדר. מייכל, מיכל, אפשר. אבל מה יעשה הבן הזה עם רבקלה? עכשיו, טעות במתן שם יכולה לנבוע מחמת בלבול שתפס את האב, מחמת שמיעה לקויה של המברך, מחמת זיכרון לקוי של אב, שימו לב, היו דברים מעולם, שמעניק לביתו שם שכבר נתן לילדה קודמת. או אב אשכנזי שנותן שם של סב או סבתא שהם חיים עדיין. וזה גם אחת מהוראות של רבי יהודה חסיד, שאנחנו משייכים אותו להוראות המיסטיות בהרצאה הזאת שלנו. כן? אין לתת, לא נותנים באשכנז בדרך כלל שם על שם סב או סבתא שהם בחיים עדיין.
כן. המשמעות של שם כבר דוברה בתלמוד. אני מתנצל על האיכות של הפונט כאן, אני מתנצל, לא ידעתי שזה ככה יהיה, אבל ביחד עם הקריאה שלי אני מקווה שהכל יובן. מהי רות אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, שזכתה ויצא ממנה דוד, שריבהו להקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. רבותיי, חז"ל אומרים שהשם רות ניתן לה הרבה לפני שיצא ממנה דוד, על שם דוד שיוולד ממנה. מנלן לשמה גרים, אמר רבי אליעזר, דאמר קרא, לכו חזו מפעלות השם, אשר שם שמות בארץ. אל תקראי שמות, אלא שמות. אני מודה לידידי פרופסור דמסקי, שרק אתמול הוא נתן לנו, לקהל הנמענים, במייל, רעיון נוסף לשמה גרים. השם יפתח, על שם זה שהוא פתח, בטעות כמו שאנחנו יודעים, את פיו, ואמר שכל היוצא מדלתי ביתי וכו'. בספרי המקובלים העצימו את משמעות השם. וכך אומר רבינו חיים בן עטר בספרו, בפירוש שלו לתורה, הוא אומר, כי שמות בני אדם הם שמות נפשותם, או השם שיקרא בו האדם הוא שם הנפש. השמות שיש לישראל הם שמות השמות. וכך נאמר בספר הגלגולים, הקדוש ברוך הוא שם בפיהם השם ההוא המוכרח אל הנשמה, וכך נאמר גם בזוהר, בגין דשמה גרים וצרופה דעתוון דה בדה גרמים. כלומר, יש צינורות שפע והרבה עניינים, כמו שאנחנו רואים גם בדבריו של בעל הבן איש חי בספרו בן יהוידע. ולכן ככלל לא ראוי, לא כדאי לשנות שם לאחר שכבר ניתן לבן או לבן. כמו שאמרנו שההתייחסות למתן שם היא כמו נדר. עם זאת, הורו הפוסקים שאם הטעות בקריאת שם קשורה אל המברך, כגון שלא הבין מה אמר לו האב, או שהמברך שיבש את השם שאמר לו האב, ובוודאי כאשר שינה ביודעים את השם שנתן האב, אין תוקף לאמירתו. אבל אם המברך אמר בדיוק את השם שאמר לו האב, אלא האב מסיבה כלשהי טעה, כמו שהבאנו למשל, שם שלא סוכם עם אשתו, מספר פוסקי אשכנז, כי הרב אלישיב והרב נבנצל ייבדל לחיים ארוכים, הורו שיש להשאיר את השם. הרב מרדכי אליהו אומר שיערכו הליך מקובל במסורת של שינוי שם, שיעלה לתורה ויעשו משברה וישנו את השם. אמנם אם השם שניתן בטעות גורם להקפדה ולמריבה משפחתית, כגון שאב אמר למברך שני שמות שאחד מהם הוא על שם אדם חי, כמו שהזכרנו, או כאשר נתן שני שמות, כן, וזו שאלה שנשאל הרב קניאבסקי, הסטייפלר, באירוע שבו נתן האב לביתו החדשה את השמות ציפורה חנה. ציפורה חנה, שני שמות, יפה מאוד. אבל חנה, מה לעשות? זה היה שמה של בת ראשונה, שחיה. מה עושים? אז תסתובבו פה שני ילדים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, בשאלה של שני שמות דומים באותה משפחה. יש לנו, אם כן, כמה פתרונות בטעות מתן השם. יש כאלה שאומרים להשאיר את הטעות, יש אומרים להוסיף שם, לנהוג בו כשם עיקרי, ואז השם האחר ישתקע. למשל, בעניין הזה של חנה ציפורה, אפשר להשתמש רק בשם ציפורה, ואז השם חנה של הבת השנייה ישתקע, דהיינו ישתקח, ויש כאלה שאומרים שאפשר גם לעקור את השם לגמרי. הסוגיה השנייה שנעסוק בה זה הסגולות והעניינים הקשורים למתן שמות כאשר פטירת תינוקות קטנים. תופעה של פטירת תינוקות, לשמחתנו הרבה, התמעטה והלכה מאוד, נעלמה כמעט כליל. אמנם קיימת ספרות קבלית ענפה שדנה בסגולות לקיומם של תינוקות. תוספת שם, נתינת שמות של חיות, נתינת שמות עם האות ת' ועוד. גם כאן תיבדק קליטתם של ההוראות הללו גם אצל ספרד וגם אצל אשכנז. בספר חסידים כתוב את הדבר הבא, תופעה מאוד מעניינת. ראובן שיש לו בן ונוטה למות, יבוא שמעון ויאמר לאביו ולאמו, פלוני ופלונית, הן לכם שקל, הן לכם כיכר, בשר, יין,
אני פודה את בנכם, שיהיה בני. וכך היו עושים למי שאין בניו מתקיימים. האחידה בהערותיו לספר חסידים כותב, דברי רבינו, אין אני. כלומר, הייתה לי הנאה, כי אני יודע שכך נוהגים לעשות בטורקיה. הייתה גם הפקרת תינוקות בתקופה די האחרונה, 200 שנה, בצפת, בשנת תקפ"א, הרב אליהו בן הרב הלל לא נתברך בזרע של קיימא, לשם סגולה אמרו לו כי להיוולד לו בן יפקירהו, כי שמא גרם מזלו הרע למיתת הבנים, וכך הוא עשה. נולד לו יוסף יואל, הוציאו אביו ברחוב היהודים, ומישהו אחר זכה בו, מישהו מצפת, ולימים כשהילד הזה גדל, הוא השיא לו את ביתו. כך כותב פנחס גרייבסקי בבנות ציון. לגבי תוקפה המשפטי של המכירה, יש להמאם במידת מה. כמו שאומר החתם סופר, היה סיפור שהאבא מכר את הבן לחברה קדישה, בעד 5 זהובים, והתנה תנאי שכשיגיע הנישואי הבן, כן, יחזיר האב לחברה קדישה 10 זהובים, להקנה בו. אומר החתם, נקצר, הוא אומר, פשוט שאין אב יכול למכור בנו. במכירה הזאת היא רק, אבל עם זאת, היו גם עניינים של שמות, והיו משנים את השם הזה של הילד שנטה למות. על פי דברי הגמרא, שארבעה דברים מקרעים גזר דינו של אדם, אלו הם צדקה, צעקה, שינוי השם ושינוי מעשה, כן? ובאמת התלבטו בשאלה איזה שם לכתוב בגט, בעניין הגירושים. אומר המעריטץ, אם אינו מחמת חולי, אלא כמו שדרך מי שמתו בניהם עושים מיני ניחושים, הוא כן קורא את זה לניחוש, למרות שראינו איזה יהודה חסיד שהוא אומר שזה לא ניחוש, ומוציאים את התינוק בשעת לידה ונותנים אותו ביד איש איתי הנמצא בשוק, והוא מוכר אותו במידה של סובין. המחירה היא, ראינו שקל, כיכר, מידה של סובין. ואם הילד או אמו ביום השמיני על המילה, קוראים לו אברהם, יצחק וכיוצא בו, זה שמו העיקרי, אמנם המון העם, מכנים אותו קומפרדה. קומפרדה זה בספרדית נרכש. כלומר, לציין שהילד הזה, זה שאלה שמגדלים אותו, הם לא הוריו האמיתיים. והשאלה, איך אנחנו עושים בכתיבת הגט? אז גם בשו"ת פרח שושן גם כאילו מדבר על הדבר הזה. והשאלה היא, איך כותבים את השם? האם זה השם העיקרי, אברהם יצחק, והכינוי הוא קומפרדה, או להפך? אז יש פה דיונים בין אשכנז לספרד, למשל בספר זוהר חי כתוב, שלא יקרא שמו כלל בית המילה, רק אלתר. אגב, אלתר זו סגולה לאריכות ימים, כי אלתר זה זקן. ואנחנו רואים בכמה מקומות, בכמה בתי מדרש הסמוכים לאשכנז, כן? ו... ההוראה לגבי גט, כותב האלף לך שלמה, אלתר דמתקרא זאב. כלומר, השם העיקרי הוא דווקא הכינוי הזה שניתן לו לסגולה לאריכות ימים, והשם האחר יהיה רק בגדר של מתקנה, כלומר כינוי שלו, או מתקרא. מצאנו עוד כמה סגולות לקיום התינוקות, למשל לקרוא בשני שמות, כן? בארץ תימן אמינה, כי מי שלא התקיימו לו בנים, יקרא הבן בשם אביו. משהו כמו יוסי בן יוסי כזה? לא, הוא עצמו יקרא לעצמו, לילד הוא יקרא, כן. לא, יוסי בן יוסי, אני לא יודע, אולי אבא נפטר פה שם. לא, בחיים, בחיים שלו, לפעמים בשני ילדים. לא, זה בתימן, זה ההוראה מיוחדת. לגבי תימן, אין בעיה, כך אומרים, שכאשר הבן נוטה למות, או יש בנים שלא מתקיימים, קוראים לבן בשם האבא. כן? זה באמת יהיה כמו יוסי ביום מרדכי כתב האחידה, שהוא ראה את הדבר הזה, היה לו קצת מוזר, שהוא ראה שלאבא קוראים מרדכי ולבן קוראים מרדכי, ושניהם חיים לפנינו. כן, אבל זה מה שאמרו. כן. היו סגולות, כמו שהסכמנו בהתחלה, להניח לשתול שם עם אות ת'. כן? ת' אומר הזוהר, יהיו את, כן? בניהו חיים. כלומר, את אות שמבשרת חיים, וזה על פי הגמרא שאומרת
שהרואה ט' בחלומו, סימן יפה לו. נעבור לנושא נוסף לגבי, גם כן יש הוראות קבליות, לגבי שמות משותפים. היום מאוד מקובל לקרוא שם משותף גם לזכר וגם לנקבה, ולמעשה עד כמה שיספיק הזמן, האם ראוי להעניק לנקבה שם לזכרו של זכר וכן להפך? האם באותה משפחה ראוי לתת שמות דומים? האם ראוי להשתמש בשם שהוא משותף גם לזכר וגם לנקבה? אומר הרב ולדנברג בשו"ת ציץ אליעזר, הנה אומנם מצד המנהג מצינו בספרי שמות הגיטים שכן נהוג בהרבה מקומות, כן, מאז ומקדם, ליתן לזכרים שם אחרי נקבות. אבל מצינו בספרי האחרונים שכתבו להנדז בזה. להנדז, מילה מאוד מקורית, כן? להתנגד לדבר הזה, לא לקבל. באמת אנחנו רואים כמה שהזמן מתקצר, ואני רוצה להספיק עוד סוגיה אחת, אז יש לנו לגבי השמות הללו, למשל, הזכירו פה את ההיגוי, אני רוצה להגיד תשובה של הרב וולדנברג, נשאלתי שאלה באחד, שכשנולדה לו בת וחשש לפן לא ייוולד עוד זכר, נתן לשם אליעזרה, אחר אביו, שהיה שמו אליעזר. טוב, אבל מה לעשות, נולד אחר כך בן. וכשנולד לו בן, הוא אמר, למה ללכת בדומה? נלך על בדיוק. נולד לו בן, ורוצה כעת לקרוא לו בשלמות, אחר שם אביו אליעזר. א', האם באמת, שני שמות דומים מאוד, כן? שני שמות באותה משפחה, האם לקיים את זה או לא? אז הוא מביא בשם האשל אברהם, שבאמת, אם יש תוספת קטנה, זה כבר מספיק. ולכן, למשל, באותה משפחה יכול להיות אריאל ואריאלה, מאיר ומאירה, צבי וצביה. כן, הייתה עוד שאלה באמת בשוט לגבי שלומית ושלמה. הוא קרא קודם שלומית, כן, על שם אביו שלמה, ואחר כך נולד לו בן, והוא רצה לקרוא לבן שלמה. האם אפשר או אי אפשר? בדרך כלל מתירים. בכלל כל הנושא הזה של שינוי או תוספת שם מציל בהרבה מאוד דברים. לכן היום קוראים גם, הגמרא מדברת על לא לקרוא בשם של רשעים, ודנים הרבה מאוד בשאלה של ישמעאל, כן, למרות שאומרים שעשה תשובה בסוף ימיו, איך קוראים את השם הזה, אז לגבי ישמעאל יש תשובות, לגבי אבשלום ואבישלום, ועוד דוגמאות שונות, שכאשר אתה מוסיף איזושהי אות או נותן שם נוסף, הרי זה פתר את הבעיה. אסיים מוריי ורבותיי בנושא של... כן. מה שנגענו בהתחלה על שם אחר אדם חי. גם כאן אנחנו יודעים שבספר חסידים כתוב נוכרים שקוראים לבניהם בשם אביהם, אין בכך כלום, והיהודים מקפידים על כך. והנה אומר הרב החידה, כן, ראיתי מי שקראו, כן, הוא מביא גם כל הערה מאיפה זה, קראו בשמותם עלי אדמות, זאת אומרת שהמקור לקריאת שם הוא דווקא אחרי נפטרים, כשהוא באדמה אז אתה יכול לקרוא על שמו. אבל מוסיפו לכל המנהגים, אין אדם קורא בנו בשם עצמו. וראיתי במקום אחד שאדם בשם מרדכי קרא שם בנו מרדכי, והיה הדבר זר בעיניי מאוד. אבל כמו שאמרנו, יש מנהגים שונים בעניין הזה. בכל אופן, דיברנו על ארץ תימן. במשפחת הרמב״ם היה סיפור מאוד מעניין, שרבינו יונה מגירונדי נפטר סמוך לזמן שנולד לו נכד. הנכד הזה היה נכד משותף לרמב״ן ולרבינו יונה. אומר הרמב״ן, אף על פי שהתור שלי עכשיו, זאת אומרת, הנכד החדש, החדש, צריך להיקרא בשמי משה, אבל כדי לקיים את וזרח השמש ובא השמש, אני רוצה שיקראו לו על שם רבי יונה, המחותן שלי, ולא על שמי. זאת אומרת, אנחנו רואים באופן ברור שהיו קוראים בספרד על שם האדם החי, כן, ואומר הרב עובדיה יוסף בתשובה ארוכה שלו, ביביע עומר, האם קוראים על שם, איזה מנהגים וכולי. אני רוצה לומר רק שיש חריגים גם בספרד וגם באשכנז. למשל, ידוע שרבי רפאל ברוך טולדנו הורה לכל צאצאיו לא לתת שם אחר חי, רק לאחר פטירה. מצד שני, אנחנו מכירים כמה מקומות באשכנז שנהגו לתת. אבל יש כאלה, הרב עובדיה יוסף למשל הביא תשובה שאדם שקרא לבן שלו על שם סבא חי, והסבא מיד הדיר אותו מכל נכסיו, ולא עזר שום דבר. אני רוצה
להזכיר עוד נקודה אחת, אנחנו פה נמצאים באוניברסיטת בר אילן, הנציב רבי נפתלי צבי יהודה לייב ברלין, כך קראו לו, ככה נראה קראתי. עכשיו, נולד לו נכד אצל משפחת שפירא, רפאל שפירא. הבן רצה לקרוא, החתן, רפאל רצה לקרוא לנכד אריה לייב. אמר לו הנציב, לייב, שאני אהיה בריא עד 120, אני חי, וקוראים לי לייב. אז תראו איזה לומדש, איזה פלפול אומר לו החתן שלו. יש שני סוגי לייב. יש לייב של הודעה להודות, יהודה אתה יודוך אחריך, לכן בא הצירוף יהודה לייב. ויש אריה לייב, של לייב זה כינוי לאריה. כן, כן, אז עכשיו, אתה יהודה לייב, לייב שלך זה לשון של הודעה, ואני קורא לו אריה לייב, אריה לייב זה משהו אחר. אני לא יודע אם זה השפיע או לא השפיע, בסוף קוראים לו רק אריה. ואני רוצה לסיים בסיפור שאני תמיד מספר אותו, שבאחת אחרי אחת הרצאות העממיות שאמרתי, ניגש אליי מישהו ואמר שקוראים לו, לא משנה איך קוראים לו, אבל נפטר סבא שלו ממש לפני שהוא נולד, ולסבא קראו מנחם מנדל, כך קורא לסבא. הסבא השני, מה לעשות, קראו לו משה מנדל. אז בא משה מנדל, הסבא החי, אל אבי הבן, ואמר לו, אתה ודאי רוצה לקרוא על שם המנוח, אז מנחם אתה יכול לתת. מנדל לא, כי אני מנדל, אני חי. לא הספיק בהתראה הזאת, אלא הוא עמד פה, ליד המוהל, וליד העומד, העמידה לברכות, וכאשר האבא אמר למברך, ויקרא שמו בישראל, ואמר מנחם, אז הוא צעק נישט מנדל, זאת אומרת לא מנדל, ככה צעק לכולם. אומר אותו אדם, אמר לי אחרי ההרצאה, מאז קוראים לי שלושה שמות, מנחם נישט מנדל.